אז קודם כל צהריים טובים, כיף לפגוש את כולכם פה. אני טיפה אסביר למי שלא היה, לא מכיר, לא זה. אז קודם כל ברשות שירה ליבמן, משפחת שנר, מתניה. אז קודם כל אני אסביר טיפה מה עשינו פה. לפני חודשיים בערך הגיעה קבוצה מהנוער, נספר בעיקר למשפחת שנר ולשירה, שתכירו, לפני חודשיים בערך, משהו כזה אולי יותר, סיימנו פה להכין את הבית של הנוער, פה זה בעצם המקום שנוער ריבונות מוצאים מפה את כל פעולותיו. ובעצם הגיעו קבוצה של בני נוער ואמרו, ראינו סרטון של רינה, ואנחנו רוצים לעשות משהו בעוז וגאון לזכרה של רינה שנר. אז חשבנו מה, מי, מו, דיברתי, לי קוראים אליהו פריד. חשבנו מה לעשות, דיברתי עם מתניה, ובאמת הגענו למסקנה שמה שנכון לעשות זה דווקא ליד המקום של הנוער, לבנות פה פרגולה שיהיה מקום לנוער מסודר והכל לזכרה של רינה. אז קודם כל באמת תודה רבה לכל מי שהגיע, ותודה רבה לאילי שגנתי על כל העזרה, ולמתניה על השותפות ולכל מי שהגיע. אז שלמה נאמן היה צריך להיות כאן ולצערו הוא לא יכל להגיע, אז עוד מעט נקרין סרטון שלו שהוא שלח, אבל בינתיים אני קודם כל אזמין את שירה לתת כמה דברים. קודם כל חנוכה שמח ושלום לכולם. אני חושבת שעצם זה שאתם כאן ולא במיטה ולא בפלאפון ולא אני לא יודעת באיזה קניון, בעיניי זה שווה הכל, כפיים לכם ממש. לא מובן מאליו שהיום יש עדיין נוער מהמם כמוכם שבוחר לצאת מהמקומות שלהם ומהמקומות שנוחים להם, לקום מוקדם בבוקר ולנסוע לראות את ארץ ישראל היפה והגדולה ולהתחבר למקומות האלה. אותי זה מרגש מאוד באופן אישי לראות אתכם, אז באמת תודה רבה שבאתם. אז כמו שאמרו קודם, אני מנכ"לית מועצת יש"ע, ממש חדש, ומה שאני רוצה להגיד לכם זה שבאמת נושא הריבונות, שאתם ככה לובשים את החולצות גם, את הסוודרים עם המילה ריבונות, לפני, אני חושבת פחות מ-10 שנים אפילו, להגיד ריבונות זה היה כמו להגיד מילה גסה, כאילו זה לא היה משהו שבכלל היה אפשרות לעשות איתו משהו. והיום ברוך השם, כמו שאמרתי קודם לאבא של רינה, כמו אבנים שחקו המים, לאט לאט הדברים מחלחלים עם הרבה הרבה סבלנות ואורך רוח ואמונה בדרך, ואני חושבת שהיום אנחנו קרובים אל המקום הזה שנקרא ריבונות ואל האופציה הזאת, גם כן בצורה חכמה ולא תמיד ישירה, בעזרת השם עם ההזדמנויות החדשות שנקרות לנו עכשיו עם הממשלה החדשה. ואני רוצה כל כך להמשיך להאמין בזה ולדעת שבעבודה, בהמשך עבודה מאומצת שלנו יחד עם כל האנשים היקרים, עם נדיה ועם גברת קצובר היקרה, אני חושבת שאנחנו יכולים יותר מאי פעם להגיע באמת אל המטרה הנכספת הזאת שנקראת ריבונות. זה כבר לא מילה גסה, היום אומרים את המילה ריבונות בכל מקום, גם במסדרונות הנכונים ובכנסת ובממשלה, ואני מאמינה שעם עבודה הנכונה שלנו מתחת לפני השטח ומעל פני השטח אנחנו נגיע אל המטרה הזאת. וראו זה פלא, כאילו תסתכלו פה ימינה ושמאלה כמה שהריבונות היא נמצאת, בלי שמישהו נתן לנו אותה, אנחנו בעשייה בפועל, דה פקטו אנחנו מייצרים אותה בשטח בעזרתכם, והלוואי שנצליח יחד עם הכוח שרינה נותנת לנו, עם הכוח של להאיר את הטוב, ואין כמו חג חנוכה לדבר על אור ועל הגברת אור, וכמה כוח יש לשיח ולדיבור ולדיבוק חברים, אפרופו שדיברנו קודם, שמחבר את כולנו בסוף ביחד למקשה אחת, לאגרוף אחד שבסוף יודע לאן הוא רוצה ללכת. תמיד אני אומרת שהבעיה שלנו היא לא האויבים שלנו, היא אנחנו. אם אנחנו נדע לאן אנחנו רוצים להגיע ונעשה את זה ביחד, אז לי זה ברור שאף אחד לא יעמוד בדרכנו ונצליח להגיע אל המטרות הנחשפות האלה. אז תמשיכו ליהנות היום, תראו איזה יום מקסים, שמש נערה לנו בשמיים, ותודה רבה שוב, תודה רבה למשפחת שנר ביקרה, והלוואי שנצליח לצעוד בדרך וגם להבין שיש משמעות לדרך,
לא סתם הדברים לא קורים לנו מהר, אנחנו לא מקבלים את הכל ביד ומיד, אנחנו צריכים לעבוד קשה ולהאמין ולהתמיד, וזה גם ערך, ערך שחשוב לנו להטמיע אותו גם בדורות הבאים, בילדים שלנו, שיש משמעות לעבוד, לעבודה קשה. לא הכל אנחנו מקבלים ביד בדיוק כמו שאנחנו רוצים, צריך לעבוד קשה בשביל זה, והנה זה קורה, לאט לאט עקב בצד אגודל, הדברים קורים. אז שיהיה חנוכה שמח, ותודה רבה רבה לכם שוב וחיבוק גדול. שמחים קודם כל שמתניה שנר, שהוא מנכ"ל של עמותת קול רינה, מי שלא שמע על זה, זמן רינה, אי אפשר שלא לשמוע על זה. אז קודם כל גם בסוף, מתניה ככה החליט לפנק את נוער ריבונות, אז יש פה צמידים וכאלה לטלפון של זמן רינה, שתזכרו להיות כמה שפחות בטלפון. ויש גם ספרים אחר כך שמי שירצה יוכל לקבל, עם הקדשה גם מערבי איתן ושירה. זהו, אז נשמח ככה שמתניה יגיד כמה מילים. טוב, שלום כולם. אנחנו קוראים עכשיו בתורה את פרשת הנשיאים, ומיד אחרי פרשת הנשיאים בתורה מופיעה פרשת בעלותך. כתוב שאהרון מצטער על זה שהוא לא הביא קורבנות כמו הנשיאים. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו שלך גדולה משלהם, למה? כי אתה מטיב את הנרות. והרמב"ן אומר, מה זה מטיב את הנרות? זה נרות חנוכה. שואלים, למה אהרון כל כך הצטער? אהרון כל היום הקריב קורבנות בבית המקדש, נכון? אז מה אתה כל כך מצטער? אז הם הקריבו עוד כמה קורבנות. וגם התשובה, הדלקת נרות חנוכה, כאילו, הדלקת נרות, שזה זה כאילו הפלוס שלך על הנשיאים. אז שמעתי בשם הרבי פעסצנה אומר משהו, תקשיבו טוב, זה מאוד מאוד חשוב. כתוב שהשוטרים שהיו במצרים, מי שהיו בעצם האחראים על העבודות במצרים וגם חטפו בשבילם הרבה פעמים, זה מי שאחרי זה מינו אותם לנשיאים במדבר. והיה להם זכות גדולה, כי הרבה פעמים, איך אומרים, הם חטפו את האש בשביל עם ישראל מהמצרים. ואהרון אמר, הרי הכהנים מה עשו במצרים? הם לא עשו כלום, נכון? היה להם פטור מעבודה. היה להם ג' איך שאומרים, הם היו כהנים, לא עשו כלום. ובעצם אהרון אמר, אני אף פעם לא מסרתי את נפשי בשביל עם ישראל. והנשיאים, הם כן מסרו את הנפש למען עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלך גדולה משלם, למה? בזמן בית המקדש, מה קרה? כתוב שהכהנים מסרו את נפשם למען בית המקדש. אמר לו, אל תדאג, אחרי זה, גם הילדים שלך, יגיע מקומם לתת את נפשם למען עם ישראל. וזה מרגש לעמוד פה. אני מכיר את אליהו, ואני בטוח שכולם פה, כולן וכולם, לאנשים שרוצים לתרום ולעשות. ותמיד אומרים, גם אהרון חשב שהוא, תפקידו נגמר, והוא לא ימסור את נפשו לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הנה הילדים שלך, הכהנים, הם ימסרו את נפשם. ובכל דור ודור יש בני נוער ויש אנשים. אם יש לנו פה שתיים שושבות שם בצד, שאנחנו כולם רוצים ליצור בדרכיהן, שהן רוצות להכיל ריבונות ולעשות דברים טובים. ולפעמים אומרים, מה היה פעם? היה את המחתרות, היה את גוש אמונים, היה כל מיני דברים. ואתם נוער, איך שירה אמרה, אתם במקום לשבת מול המסכים, אתם יוצאים והולכים ורוצים להשפיע ולעשות טוב. אז אשריכם, בכל הכבוד, בכל הכבוד לאליהו על היוזמה וכל מי שעומד פה מאחורי זה. ועוד משהו קטן שאנחנו נוהגים להגיד בעמותה, בטח הרב איתן גם יגיד את זה אחריי, אנחנו אומרים שכל אחד ואחת יכולים לתרום. אז אתם פה, אתם גם ככה תורמים, אבל כל אחד בעמותה שלנו היא בנויה, ובכללי שכל אחד יכול לעשות טוב. אז יש לנו המון המון פרויקטים, ואם זה לבנות מצפים לזכר רינה, או חנות יד שנייה, או שולחן שבת, או זמן רינה, אפשר לראות את הכל בכל רינה באתר שלנו, וכל אחד פה יכול להיות שגריר של לעשות טוב, חוץ מהנוער ריבונו, שזה דבר טוב, אני מקווה שאליהו לא יכעס עליי, והיורית החדשה שאנחנו לוקחים לכם קצת מהזמן, אבל כל אחד יכול לעשות טוב בעיר שלו, בשכונה שלו, ואנחנו יכולים להיות פלטפורמה טובה לזה. להפיץ טוב ולהפיץ טוב, ועוד פעם כל הכבוד לכם. זה גם מתחבר אחד לשני.
אומר שאתה עושה טוב, אתה בונה שולחן שבת, ואתה מדבר על ריבונות. בדיוק, אפשר תמיד, מי שעושה טוב, תמיד זה יכול להתחבר לעוד המון המון דברים טובים. וזהו, כל הכבוד, כל הכבוד לכם בעיקר, ושנזכה להמשיך לבנות דברים כאלו. טוב, אז אני אספר ככה למשפחת שנר ולשירה, קצת אמנוע ריבונות. החבר'ה שיושבים פה, יש בעצם משהו כמו 500 פעילים בכל רחבי הארץ, שהם בעצם יוצאים לדוכני הסברה, לכל מיני פעילות הסברה בעצם, ומקדמים את הנושא של הריבונות בתודעה הישראלית. ועד לפני כמה חודשים, אני זכיתי ככה להיות היושב ראש של הנוער, ואומרים שאין דבר שבן אדם רוצה יותר מאשר זה שמה שהוא עשה, יצליח, ימשיך להצליח. אז ברוך השם, לפני כמה חודשים, עוד פישרמן, שיושבת פה, החליפה אותי בתפקיד. ובינתיים, שהנוער הולך ועולה, אז ממש כיף לראות את זה, אז ככה נשמח שעוד תגיד כמה דברים. באמת, בא לי לדבר טיפה למשפחת שנר. בכללי, כמובן, לכולכם, אבל מגיעה טיפה יותר ראשית לרינה. אומרים שיש שתי גישות לראות את העולם. יש גישה אחת, שאפשר לראות את העולם כזירה של האבקות. התרבות היוונית, אנחנו עכשיו בחנוכה, זה ממש מתקשר, התרבות היוונית, איך היא ראתה את העולם? כזירה של האבקות, כזירה של אני נגד, אני יותר, אני מעל. איך להיות תמיד אני. ובסוף, חברה שהיא חברה שרואה את העולם שלה כזירה של האבקות, היא חברה של הטווח הקצר, זה נראה לנו כאילו היא מאוד מצליחה. זה שואף למצוינות, זה מראה דברים, זה נראה כאילו זה מראים אותה מאוד מהר. והגישה השנייה אומרת שהעולם הוא לא זירה של האבקות, אלא העולם הוא זירה של שותפויות. הוא זירה של איך אני רואה את עצמי, לא דרך עצמי כלפיך, אלא איך אני רואה את עצמי בתוך מי שמולי. איך אני מוצא איך לעשות טוב, איך אני מוצא איך לתת, איך אני מוצא איך לתרום, איך אני מוצא איפה לעשות עוד ועוד ועוד שותפויות, שותפויות בין ערכים לאנשים, שותפויות בין אנשים, שותפויות בין נוער למבוגרים, בין ממשלה לנוער, בין כל דבר בעצם בעולם הזה. ואני חושבת, וכמובן מסיפורים ששמעתי ומאוד מהספר המדהים הזה ומחברות, שרינה הייתה אדם של שותפויות. רינה הייתה אדם של לראות איפה אני יכולה למצוא לחבר. אדם של חיבורים. איפה אני עכשיו הולכת ברחוב ורואה מה אני עוד יכולה לעשות טוב, איפה אני עוד יכולה לחבר, איפה אני יכולה להשפיע, איפה אני יכולה לתרום. בספר, אם תקראו אותו, יש כל כך הרבה סיפורים על משפטים הכי קטנים שהיא אמרה לחברות, ודברים הכי קטנים שאנשים שמעו ממנה, ואנשים לא שכחו כל החיים שלהם. דברים שאנשים מקבלים, כשמסתכלים על העולם בצורה של חיבורים, אז ההשפעה, הטווח הארוך, היא, אין לי מילה אחרת לתאר את זה חוץ ממדהימה. ובסוף אנחנו כאן כנוער, גם בתחום הזה של ריבונות, וגם באופן כללי כנוער, באים להגיד שהעולם הזה הוא עולם של שותפויות. הוא עולם של לבוא ולראות איך לחבר. הרב איתן, אתה ישר אחרי הרצח, אז קראתי כמה כתבות שהתראיינת בהן, ודיברת המון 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 על החיבור הזה בין תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל. ובסוף זה חלק מהמטרה שלנו כנוער. כל הנושא הזה של ריבונות, כל הנושא הזה של ארץ ישראל, זו המטרה שלנו, לחבר את תורת ישראל, ארץ ישראל ועם ישראל ביחד. וכמובן לזכרה של רינה, כל המקום המדהים הזה. אז תודה רבה רבה לכם. אז זהו בעצם שיהיה למשרדים של כל רינה, כאות הוקרה, אני רגע אקריא. לעמותת קול רינה ומשפחת שנר ביקרים, בחודשים האחרונים יצאנו למסע. מסע שבא בעקבות בניית פרגולה לזכרה של רינה, השם יקום דמה. במסע הזה זכינו ללמוד על דמותה של רינה, על הדברים שהיו חשובים לה, ועל איך אנחנו יכולים להיות טובים ומשמעותיים יותר. למדנו שלתת זה הרבה יותר מלקבל, ושלנו כבני ובנות נוער יש כוחות אדירים לעשות את זה. תודה על שיתוף הפעולה בבניית המקום של רינה בעוז וגם. אוהבים ומעריכים נוער רימון. יופי. משפחת שנר באהובה, נדיה ויהודית יקרות, נוער ריבונות המדהים, שלוחה ברכה לכם בכל מעשיכם ובכל פועלכם, כאן מדרך האבות, מהמקום הזה, ליד אבן מיל, מהמקום בו צעדו אבותינו, הדרך הזאת שבה אבותינו עלו מעיר האבות לעיר המקדש, וקבעו את הנוכחות שלנו לנצח נצחים בארץ הזאת. ואתם, הפעילות שלכם היא לא פעילות תלושה באוויר. הדרישה של הריבונות היא דרישה של העם היושב בארצו,
ארצו ששייכת לו מאז ימי קדם ולנצח. הדרישה הזאת עולה בקולכם הצעיר, אבל החזק והיציב. תעלו, תמשיכו לעלות בכל פועלכם, תמשיכו לפעול בכל הכוח, תמשיכו לצעוד בדרך האבות ולהיות חלק מהעם המדהים הזה שנלחם על ריבונות ישראלית כאן ביהודה ושומרון. במשפחת שנרב היקרה, אנחנו מודים לכם מאוד על המפעל היפה, על הפרגולה המדהימה הזאת שנבנתה כאן בעוז ובגאון לזכרה של רינה שכל כך אהבה את ארצנו ונפלה על האהבה לארץ הזאת. שוב עולה חד הסדר.